מרתיע, מרח עליה טריאקי אם אני לא טועה, והוא שם הזה ברווז. ברווז, ולא יודע מה זה בדיוק. מלפפונים, וסוגר את זה. נגלגל לו. שישי. נראה יופי. בוא נטעם. וואו, מדהים. פה יש לנו חבר שמכין תפוחי אדמה עסיסיים במיוחד עם בצל ירוק, חריף אדום, שמן, ונראה לי גם שום, הרבה מאוד שום הוא שם על זה. נראה מדהים. אני מניח שהוא ידע את זה לפני. וזהו, מוכן. כל צלוחית כזאת עולה בערך 5 שקל. וזה וואלה נראה מדהים. בוא ניקח לנו גם אחד. שיש יהיה. וואו חבר'ה, חגיגה. מה הולך פה? Very nice. What is this? Oh, very nice. Very nice. צריך פה ברווז, ברווזים. איזה יופי של דבר, יאללה. וואו. פשוט מלא ברווזים מאושנים, כולם מאושנים. נראה מדהים. אוי אוי אוי, זה הראש היה. גם את הראש המוכלים. דפות שרותחות על על הגריל. סוגים שונים של צדפות. באמת שזה, מה זה טעים? יש פה איזשהו מערבל כלשהו, מוזר מאוד. I want one, only one. This. Cut, possible? Okay. One, yes. Thank you. מה קיבלתי? בוא נראה. מה קיבלתי? לא ברור מה זה, אבל וואלה די טעים, לא רע, די טעים, שוקולד, אגוזים, לא יודע, אבל טעים. בעצם נתגנת לנו צ'יפס, מקפיצה את זה עם כל מיני סוגים שונים של רטבים. צ'יפס בהחלט נראה יופי. וישירות לתוך הקופסה, צ'יפס מדהים. איזה יופי. ימי. סורב לנו שיפוד
של דיונון, זה בעצם השיפוד. אני מכין את זה על הפלנצ'ה. באמת? באמת שנראה טוב. גם זול, עולה 5 שקל. איזה שיפוד. מגה פנקייק, מבצק. דק, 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 דק. ממש ממש דק. שם לך באמצע מה שאתה רוצה, בננות וכן הלאה וכן הלאה. חמאה על הפלנצ'ה. וכל הבצק עולה. סוג של קרפ. מאוד מאוד נחמד. עוד קצת חמאה בלמעלה. יפה מאוד, טעים רצח. אלוהים ישמעו. דמפלינגים עוד. What are you talking about? What are you guys talking about? הם יודעים שאני לא מדבר עברית. יאללה, אני רוצה כזה. Shit. So this also. No, no, Del, no. מה יש לנו פה? קצת עוף, חזיר כנראה, בקר, סלמי, לא יודע מה זה, ופטריות, והם מקפיצים פה את הכל, מדהים. קייק סביך, לא מתוק, סיני. קצת פטריות, קצת עצות, מלפפון, משהו חריף, והיא מגלגלת זה כמו סוג של בוריטו, וזה הכל מוכן. עוד אחד, עצות, פטריות, עם... לא, זה... כל מיני דברים. לא ברור מה זה. לפפון, אין. וחרי. חמוד מאוד. חבר שבוחרים שיפוד מה שרוצים, אם זה דיונון ואם זה נקניקייה ואם whatever, הוא עושה את זה על המנגל עם התבלינים שלו. ככה אתה מקפל את זה בשקית, זה יוצא בערך 2 שקל, 3 שקל לשיפוד, משהו בכיוון הזה. באמת שמה זה כיף. מה זה? Hey, yes, but I never ate it. Never ate this thing. It's scary, scary to me. Yeah, you like it? Yeah, it's very delicious. It's the fault. Freaks me out, actually. This one freaks me out. Hey, לא ברור מה זה, ומה זה מלא, אבל היא מתגנת. וזה התוצר הסופי. יפה מאוד. כל מיני סוגים של מטוגנים יש פה. גם כאלה. סוג של מסעדת קונספט. הקונספט הוא שאתה מקבל קערה כזאת שיש בה חלב וירקות, ובאמצע יש משהו מאוד מאוד חריף. היא יושבת על להבה רותחת. אתה מזמין איזשהו בשר נע כלשהו, נע לחלוטין, זה נראה לי כמו סינטה או משהו בכיוון,
ואתה בעצם תובל את הבשר ברוטב ומבשל אותו עבור עצמך בחלב או בחריף ואוכל. ובמקביל כמובן שאתה מקבל גם מרק מתקתק ותה בטעם ארטישוק ירושלמי. אז זה הקונספט, מאוד נחמד, וכל התענוג הזה עולה 22 שקל.